חיזבאללה נמצא במצוקה מאוד גדולה. אין מי שיפקד, ואם מוצאים מישהו כשהוא נותן הוראה, אין מי שיבצע אותה, ואם בסוף מישהו מבצע והוא לוחץ על הכפתור, אז או שהטיל לא נורא, או שאין אמצעים בכלל במקומות אחרים. ואתם רואים מה קורה. עכשיו, הדבר השני שהוא מאוד חשוב, זה כמות האמל"ח שאתם מוצאים. מה שמצדיק לחלוטין את הפעולה, מאות, אולי אלפי טילי קורנט יצאו מתוך השטח, לכל רוחב הגזרה. זה דבר מרשים מאוד, אבל מצד שני הוא מלמד אותנו באיזה מצב היינו. כשאני אומר להחזיר את התושבים בביטחון, זה אומר את זה דוחקים החוצה. והחיבור בין החלשת חיזבאללה לבין דחיקתו מקו הגדר יאפשר את חזרת התושבים בתנאים מסוימים. מסע ומתן אנחנו ננהל תחת אש. זה אמרתי ביום הראשון, אמרתי את זה בעזה, אמרתי כאן, זה הכלי שלנו.